היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, גם לי גם לך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, גם לי גם לך. חג לשמח וזה לא בורח, היום יום הולדת, גם לי גם לך. חג לשמח וזה לא בורח, היום יום הולדת, גם לי גם לך. עוד פעם. לא פוריה, לא פוריה, לא פוריה, לא פוריה. לא פוריה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, גם לך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, גם לי גם לך. חג לשמח וזה לא בורח, היום יום הולדת, גם לי גם לך. חג לשמח וזה לא בורח, היום יום הולדת, גם לי גם לך. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, אלא עכשיו מתחילים. מה? איפה העוגה שלי? זה שלי? לא, זה נחשמיה. לא. נו, עליה. אני באתי לאכול הכל עוגה, מה? סמיה, בואו נעלים משהו. יש מה בן. קומסום צום לזה גיטינג דמה. אבא אומר לך בטאור? לא, רגע, בואו נעשה משהו. קומסגי. אני אומר, kisah lelin saya tahu. Tiga barai ni mau kumsagi, sagi kete. Pani cok wat. Asom di bawah tu. רחל ושמעיה חייבים לסדר. הבנתי כבר. מתי תעשי? אבל כן. ואז קודם כל שמעיה ואז אחרי סדר. Coba אוקיי? הלו. יהיה לו לך בטרי נחה, אתה לא בטרי נחה, אשום פה יפות לו. רגע. Kalau tidak, אני מביא לך. אבא לך בטאור אומר? רגע, קודם כל, רחל ושמעיה חייבים לשבת ביחד. היית בבת של הני. כן. הני שרה. איפה? ובבי איפה אתה יושבת? Kapan kan? אבל אני לא יום הולדת, אתה יום הולדת מה? אבל אתה כאלה... הכל טוב. הכל טיף. סבע זה רחל, שלוש זה שמעיה. אוקיי? ככה חייבים לדעת. לייט חתולה לייט. אלא נו... יאללה. וואו. לטה תיאולה לה. היום יום. איפה יום הולדת? Yes. ביו הלין ני. קחו איתנו צעד קדימה לעבר הטכנולוגיה. זו נוגה, מוזיקה קריאה.
מי שטוב לו ושמח כף ימך, מי שטוב לו ושמח כף ימך, מי שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח, שטוב לו ושמח כף ימך, מי שטוב לו ושמח שידע, מי שטוב לו ושמח. Ayah mah tahu sih. Alagi kak. Ya, masa. Jadi yang mulai dari Ekor Rakel. יום הולדת, היום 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 יום הולדת. חג שמח בסדר פורח, היום יום הולדת גם לך. חג שמח בסדר פורח, היום יום הולדת גם לך. Orpan. Wow. Ayo yom holiday se sumaya be. היום יום הולדת, היום יום הולדת.